זה מאוד מאוד מרגש שיש לנו עכשיו תערוכת יחיד ראשונה במובי מוזיאוני בת ים. והתערוכה הזו היא של רותי סלע, שהיא אומנית וידאו שעושה סרטים כבר למעלה מעשור. רותי נכנסת לסרטים שלה, היא לא נמצאת בצד, היא לא נמצאת בחוץ, היא בתוך זה, יש את הנוכחות שלה בעצמה שהיא נמצאת שם עם המצלמה ועוברים עליה דברים והיא מציעה את המצלמה לאנשים אחרים ויש דינמיקה שלמה מסביב למצלמה וזה דבר שהוא גם מאוד מאוד אמיץ מצד אחד, מצד שני זה גם דורש ממנה כל הזמן לשחק משחקים, להחליף זהויות. מה שמייחד את העבודה של רותי כאומנית זה סוג של אי-תלות, בעצם בניית מערכת שהיא לא תלויה במערכות אחרות, ומה שמייצר הרבה מאוד חופש ונותן מקום לתעוזה שלה ולחוסר התחשבנות שלה עם נורמות מוסריות מקובלות, מה שעושה אומנות מאוד מעניינת. אני חושב שהחלל הזה הוא מאוד מאוד מתאים לתערוכה של רותי סלע, כי הוא מייצר את הריבוי הזה שיכול לעבוד פה, וזה יום מרגש. תערוכה מדהימה, קודם כל היא יושבת מדהים בתוך המוזיאון, היא תערוכה מדהימה כיחידה אחת, היא תערוכה מדהימה כי היא משדרת פרסונה, אפשר לראות שיש פרסונה, יש שם רותי מאחורי העבודות האלה. מה שרותי עושה היא בעצם פותחת חלון גדול ובעצם מסתכלת מתוך אחריות לתוך החברה הישראלית ולתוך החברה בכלל ולתוך המערך הזה שקוראים לו אומנות. אני מחלק בגסות את ה... מה שאומנות עושה לי, אז נגיד חצי מהאומנות מלמדת אותי משהו על החיים, חצי השני עושה לי חשק לחיות, והאומנות של רותי עושה לי חשק לחיות החיים שלה. את התערוכה הזו יזמנו מההתחלה כשיתוף פעולה עם חלל אומנות באמסטרדם, SMBA, זה החלל פרויקטים של מוזיאון שטדליק, והתערוכה תנדוד מכאן, ממובי, מבת ים, לאמסטרדם, והיא תוצג שם בסוף השנה. הוא מתרגם אותי. אז בואי תספרי לנו על הפתיחה. שפה אני בתערוכה, באו כמה אנשים לראות את הסרטים, שמוצגים בפעם ראשונה ביחד, ויש כאן עבודות מ-10 שנים האחרונות. זה היה רעיון מצוין. זה 3 חודשים. היית טובה. היית מאוד טובה. איך הייתי בתור תלמידה? בתיכון? לא זוכר. איזה תיכון?